מה נשמע יפים שלי? מה קורה ג'מה? אני מת לדעת איך זה עובד. השרים עושים ישיבה, אוכלים בורקס עם קורוסונים, שותים נסטי קולה, פתאום קם אחד מהם, חברים יקרים, מי בעד לעלות לעצמנו את השכר ב-5,000 שח? כולם מרימים יד, באחד, שולחים את זה לאישור, מאשרים לעצמם את העלאה שהם הגישו לעצמם, וקמים בוקר אחד עם עוד 5,000 שקל במשכורת. נבחרי העם, אנשים שאנחנו בחרנו מהם. בואו תסבירו לי מי מעלה לעצמו את המשכורת ב-5,000 שקל. דודה שלי עובדת 12 שנה באותו מקום. התחילה את העבודה עם שכר של 3,100 שקל, היום מרוויחה 3,270. 170 שקל ב-12 שנה. 5,000 העליתם לעצמכם במכה אחת? יש אנשים לא מביאים הביתה 5,000 שקל. ועל מה? בגלל שהחברי כנסת מתקרבים אליכם בשכר, אתם שרים צריכים להרוויח יותר, אז אתם בורחים להם? שחקו תופסת, הם יעלו את העלו יותר, הם יעלו את העלו יותר. תמלכו על הגב שלנו. הלו, אתם נבחרי העם. אנחנו בחרנו אתכם שתעלו לנו פה את רמת החיים, לא שתעלו לעצמכם את המשכורת. איזה מין דבר זה? וואלק, אתם ידעתם שזה יעשה בלגן, אבל לא אכפת לכם. אתם שמים עלינו זה, בדיוק. יום יומיים אמרתם יעשו רעש ונגמר הסיפור. תלכו הביתה, מה זה השכר הזה? מה זה העליתם לעצמכם שכר של בן אדם שעובד בחוץ. מעלים 100, 200, 300, 420 שקל. אני עצמאי 15 שנה, לא העליתי לעצמי את המשכורת פעם אחת. אם זה היה במדינת ערב, היינו אומרים מושחתים שם. אבל זה קורה אצלנו במדינה שלנו. קמים בוקר אחד, פותחים את העיתון, 5,000, שאני אומר את זה בכוונה הרבה פעמים, כי זה סכום לא נתפס. 5,000 שקל. אין לכם בושה, איפה הכבוד שלכם? להיות חבר כנסת זו גאווה, זו זכות, זו שליחות. אתם נרשמתם בדפי ההיסטוריה. כסף לא אמור לעניין אתכם בכלל. אתם מתפרנסים בכבוד. אתם רוצים לעשות יותר כסף? לכו, תפרשו, לכו תעשו הרצאות, כמו שברק עושה. אבל אל תשבו לי על הכיסא, תפסו אותו בשתי ידיים, ותרימו לכם את תקרת השכר. עוד מעט תרוויחו יותר מערן זהבי. 20 חברי כנסת פחות או יותר, כפול 5,000 שקל בחודש, זה 100,000 שקל בחודש. בשנה 1,200,000. תנו את זה לקשישים, תנו לנכים, תנו לאנשים שצריכים את הכסף. אל תביאו לי, אני לא צריך. תעזרו לאנשים שצריכים. אני מאוד מקווה, שרים יקרים ומוכשרים שרוצים להיות עשירים, שתתעשתו ותבטלו את הדבר הזה. כי פשוט זה גועל נפש ברמה הכי מגעילה שיש. וזה מחלחל לאנשים, וזה יתנקם בכל אחד ואחד מכם. אני מבטיח לכם. בושה וחרפה.